שלום לצופות וצופים, אני שמח לפגוש אתכם בפרק חדש בסדרת סרטונים בערוץ שלי Life in תל אביב. הייתה לי תוכנית בראש לפרק זה, ולצורך כך יצאתי עם מצלמה ביד לשוטט ברחובות תל אביב, ובדרך הגעתי לנקודה הזאת, ופתאום כל התוכניות השתבשו, כי נפל עלינו יום נפלא. אנחנו בסוף דצמבר, והטמפרטורות בסביבות 23 מעלות צלזיוס, וכשאתה רואה דשא, ים ושמיים, ירוק, כחול כהה, כחול, אתה נפעם מחדש. נפעם וכמעט שוכח שישראל במלחמה, שנכפתה עלינו ב7 באוקטובר על ידי חמאס אייסיס, ולמרות שהערוץ שלי לא דן בעניינים מדיניים, צבאיים, פוליטיים, אני בכל זאת אזכיר במילה אחת שצה"ל ממשיך ללחוץ בעזה, יש הישגים, ועוד פעם לצערנו יש גם אבדות כבדות, גם לא שקט בצפון, והחטופים שלנו עדיין בשבי של חמאס אייסיס, והפתרון לא נראה באופק. ולאור המצב מסבירים לנו שעד הניצחון יעברו הרבה חודשים, ועד אז נסתפק במה שיש, ומה שיש זה ממש לא מעט. יש לנו ירוק וכחול כהה וכחול. ועם כל היופי הזה, מהמקום הזה, נאחל לכל העולם ולעצמנו ששנת 2024 תהיה הרבה יותר מוצלחת מהשנה היוצאת 2023. ובאווירה אופטימית זו, לתוך 2024, אני אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ שלי Life in תל אביב. תיתנו לייק לסרטון זה אם אתם תאהבו אותו, וכמובן הערות. לדעתי הכי חשוב. תיתנו הערות וזה בוודאי יעזור לי להתקדם בצורה יותר נכונה עם התוכן של הערוץ הזה. ועכשיו לענייני הפרק הזה. בפרק הזה אני חשבתי לטפל בנושא הניגודיות בתל אביב. אבל ניגודיות קיימת כמעט בכל תחום. אז בוודאי שאני לא אכסה את כל נושא הניגודיות בתל אביב, אתמקד באחת, דוגמה אחת. אתם רואים את הבניין במרכז עכשיו הגבוה, הוא יהיה הנושא של הפרק. מה יצא מזה? נראה. הבניין הגבוה הזה נחת עלינו לפני כמה שנים. היה מגרש ריק במרכז תל אביב ובנו בניין. האם יצא יפה, לא יצא יפה, האם הוא משתלב, לא משתלב, אתם תחליטו. אני אדבר פחות ואתם תצפו ותגידו האם הבניין הזה משתלב או הורס את הנוף. צילמתי את הבניין מכל מיני זוויות. כאן ספציפית אנחנו נמצאים ברחוב ראשי בתל אביב, במרכז תל אביב, והאמת היא שהבניין כל כך גבוה, ובדרך יש לנו צמחייה, אז אתה ממש צריך להרים את הראש כדי לזהות את הבניין. רוב האנשים לא עושים את זה, הם מסתכלים קדימה. ויכול להיות שבמובן הזה הבניין משתלב, כי פשוט לא נראה מגובה של הרחוב. המצב קצת משתנה כשאנחנו נכנסים לחצר של הבניין, או לחצר שנוצרת סביב הבניין על ידי בניינים נמוכי קומה.
ושלא תהיה כאן איזושהי הבנה. הסרטון הזה לא מטפל בפתרון האדריכלי של הבניין. יכול להיות שזה בניין יפה מאוד, יש כאלה שאולי יאהבו אותו, יש כאלה שלא יאהבו אותו. הדיון כאן והנושא הוא בניין גבוה סביב בניינים נמוכים. וזה כמובן רק דוגמה אחת. כאלה בניינים שצצים בכל מיני מקומות, יש לנו הרבה ברחבי מרכז תל אביב. יכול להיות שזאת מגמה, יכול להיות שבעתיד כל הבניינים נמוכים ייעלמו ואנחנו נתמלא במגדלים. לא נראה לי שזה הולך לקרות בתקופה הקרובה, כי בסך הכל אני רואה שבניינים נמוכי קומה עוברים שיפוצים רציניים, מוסיפים להם קומה, 2, ובסך הכל הם מקבלים מראה מודרני ונקי. וכאן אני מצלם מרחוב ראשי אחר בתל אביב, ובניגוד לרחוב ראשי הקודם, פה יש לנו פחות צמחייה, ולכן קל מאוד לזהות את הבניין הגבוה וסביבו בניינים נמוכים. ועוד פעם, אין לי דעה, הכל לשיפוטכם. תגידו, האם זה מראה שמתאים לכם? חזרתי לרחוב הראשי הקודם. אגב, גם פה יש שיפוצים ברחוב בגלל הרכבת קלה ומסיבות אחרות. בכל מקרה, באמצע הרחוב, אם מרימים ראש למעלה, אנחנו רואים את הבניין. ובאותו רחוב, בצד שמאל, אנחנו רואים בניין נחמד שלפני כמה שנים עבר שיפוץ לשיפור החזית. בניין בסגנון, הייתי אומר, לא תל אביב. נראה לי סגנון זר שלא כל כך מוכר לנו בתל אביב. ועוד פעם, יפה לא יפה, אתם תחליטו. ומצד שני של הבניין, בצד ימין, אנחנו רואים עוד בניין אחד, שגם הוא עבר שיפוץ ממש בתקופה הקרובה, וזה כבר בניין בסגנון תל אביבי קלאסי, ויפה שלא שינו לו את הצורה, אלא אולי רק הוסיפו ניקיון. אז איזה סגנון אתם מעדיפים? זה שבצד שמאל או זה שבצד ימין? תרשמו בהערות. דבר אחד בטוח, וזה משהו שאי אפשר לקחת מהבניין הזה, זה הנוף. אני מאמין שזה בערך הנוף שרואים מהקומות העליונות של הבניין. נוף יפה, ולכן מבחינת הדיירים הם בהחלט נמצאים בבניין הנכון, במקום הנכון ובזמן הנכון. והנה הגענו לשעת השקיעה, 4:15, זה בערך הזמן לשקיעה בדצמבר, וזה גם הזמן לסיים את הפרק. נמסור דרישת שלום לחיילינו הפזורים לאורך הגבולות, שמרו על עצמכם ותחזרו בשלום. ואני כמובן מזכיר לבדוק את האפשרות של ההרשמה לאתר זה. אשמח לקבל את הלייק והערות שלכם, וניפגש בפרק הבא. ביי ביי. Israel didn't start this war, Israel will finish it. Israel will win this war because we have no other option. Israel will win this war, and when Israel wins, the entire civilized world wins. Stand with Israel.